הגמרא אומרת, יש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה. האם עם ישראל נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא, בין שהם עושים רצונו של מקום, בין לא עושים רצונו של מקום. רבי יהודה אומר, כאשר עושים רצונו של מקום, נקראים בנים. כאשר לא עושים רצונו של מקום, ועושים עבירות וחטאים, לא נקראים בנים למקום, יש עליהם מידת הדין. רבי מאיר בעל הנס, מה הוא אומר? בין כך ובין כך בניים. שנאמר, שובו בנים שובבים. אומר רבנו ארי הקדוש, בשער הגלגולים, הקדמה ג' תדע שבכל דור ודור יורדים נשמות מקומת אדם הראשון לעולם הזה לתקן חלק מקומת אדם הראשון. אדם הראשון לפני שהוא חטא, כל הנשמות של כולם פה, את אשר ישנו פה איתנו ואת אשר לא איתנו פה במעמד הר סיני, כל הנשמות שלנו היו במעמד הר סיני. היינו שם, אנחנו לא היינו, היינו. הגוף שלנו לא היה, אבל הנשמה שלנו הייתה. אותו דבר אומרת הגמרא, אדם הראשון, כל הנשמות של עם ישראל, זה היה תלוי בעיניים, זה תלוי באוזניים, זה תלוי בגרון. כל הנשמות של עם ישראל היו תלויים באדם הראשון. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר הקדוש, כאשר יגיע הזמן שכל הנשמות שחטאו על ידי חטא אדם הראשון, הנשמות שנמצאים ברגליים של אדם הראשון, כאשר הם יתקנו את התיקון האחרון, אני אגיד לכם את הלשון של הזוהר, כאשר יתקנו רגליו של אדם הראשון, כדן לעתי מלכה משיחה. מה הפירוש? מתי יבוא מלך המשיח? מתי יבוא המשיח ויגאל אותנו? אתם יודעים מתי? כאשר הנשמות של הרגליים יתוקנו, אז יבוא המשיח. אומר רבנו ארי הקדוש, הנשמות שהיו ברגליים, איזה נשמות אלו? זה אותם נשמות של אנשי דור המבול ודור הפלגה. למה? הנשמות של אנשי דור המבול, דור הפלגה, שהיו בתחילת בריאת העולם, היו במצרים חוזרים לפני ביאת המשיח. ולכן אומר רבנו ארי, אותם נשמות חוזרות לשקוע בקליפה, בסדרה אחר כבראשונה. כמו בגלגול הקודם, בגלגול הקודם שלך, היית בדור המבול, דור הפלגה, יש לך תזר על הבטלה, היית הומו, היית השם מרחם, לסבית, לא משנה מה. כל בן אדם, לפי התיקון שלו, אנחנו צריכים לדעת שכל הגאולה של עם ישראל, כל המשיח, כל הישועה של כל עם ישראל תלוי בדבר אחד, שמירת הברית ומניעת ההתבוללות. אסור לנו חס שלום לפספס את התיקון שאליו נשלחנו. מה התיקון שלנו? להיות ביצר הרע, שיהיה לך את האייפון הזה, שיהיה לך את היצר הרע הזה בכיס שלך, כל רגע, שיהיה לך אפליקציה שאתה לוחץ עליה וברגע אחד אתה עושה get woman, לא get taxi, כן? תוך שנייה אחת. ואתה אומר, וואלה, כריבונו של עולם, איזה יצר הרע יש לי. אש, פייל. אבל הקדוש ברוך הוא, לכבודך בורא עולם, אני לא אעשה את העבירה. באותו רגע, דרך, תקלט את הנשמה שלך מהגלגול הקודם שלך. כשתגיע למדרגה הזאת שמתחיל לשמור על הברית ועל העיניים, ולא פוגע בברית ובעיניים, פה תקלט את עצמך. אתה רוצה להתחזק? עכשיו, אתה עושה קבלה לשמור על הברית 40 יום. למה דווקא 40 יום? 40 יום, כמה זמן יצירת הוולד או לדעת אם יש ילד או הריון או לא? אומרת הגמרא בנידה, 40 יום לוקח. עשית זרע לבטלה, מנעת מהזרע שלך להיות ולד אחרי 40 יום, תעשה תשובת המשקל. 40 יום תתחיל לשמוע עכשיו על הברית, שמירת העיניים, קדושה, תהיה אם אתה נשוי, אם אשתך במצווה, אין בעיה. לא הוציא לבטלה, לא להשתמש באמצעי מניעה, לאישה. אתה שומר על הברית 40 יום, פה אתה עשית תשובת המשקל, עכשיו השובבים שוב ובנים שובבים.